שבי בצורה נוחה על כיסא או קורסה, כאלו שלא תירדמי בהם. נשמי עמוק ונשפי. נשמי עמוק ונשפי. נשמי עמוק ונשפי. כעת שחררי מעלייך את הלחץ. אין שום דבר בעולם שלא יכול לחכות כמה דקות. כמה דקות בהן את מקדישה לעצמך זמן איכות כדי לשפר את חייך. שבי בנוח והתחילי. דמייני כדור של אור זהוב, חמים ונעים, יורד לכיוונך ונוגע בראשך. דמייני את הכדור מחמם אותך בצורה נעימה, כמו שמש מלטפת של אחר הצהריים. כעת דמייני את הכדור יורד אט אט לאורך גופך ומרפא את האיברים דרכם הוא עובר. דמייני שהוא מרפא את השרירים המתוחים בפנים. דמייני שהוא מרפא את שרירי הצוואר, שרירי הכתפיים. דמייני שהוא משחרר את שרירי הזרועות, הידיים, האצבעות. הרגישי, חושי איך הוא מרפא את קצות האצבעות עד לרמה של דגדוג קל וחוסר תחושה. דמייני את הכדור יורד לכיוון בית החזה ומשחרר את כל המועקות שנמצאות שם, את כל הטרדות. דמייני אותו משחרר את הבטן שלך מכל תחושות הפחד, חוסר הביטחון, מהתסכול ומתחושות האשמה. דמייני את הכדור עובר אט אט לאזור המותניים והאגן ומשחרר גם אותם מלחצים מיותרים. דמייני את הכדור עובר לרגליים, משחרר ומחמם אותן וגורם לתחושות נעימות כמו חיבוק חם. הרגליים שלך משוחררות ונינוחות. הקרסוליים שלך משוחררים ונינוחים. כפות הרגליים שלך משוחררות ונינוחות. אצבעות הרגליים שלך משוחררות ונינוחות, וכך גם כל גופך. הישארי בתחושה זו מספר דקות. כעת בחרי את הכאב אותו את רוצה לשחרר והביא את כדור האור לאזור הכואב.
ראי איך כדור האור עוטף את אותו אזור. ראי איך כדור האור מזין את האזור הכואב באהבה, בחום, באנרגיית ריפוי טהורה ונקייה. נסי לגעת בכדור האור וללטף אותו. מגע בכדור האור יעניק לך עוצמה פנימית להתמודד עם השחרור של הכאב אליו כבר התרגלת. היפרדי מהכאב באהבה. שחררי אותו לדרכו. אמרי לו שאין לך צורך בו יותר, וכי הוא אינו משרת אותך יותר. דמייני כיצד הרבה יותר טוב לך בלעדיו. ראי כעת איך חייך נראים בלעדיו. כמה טוב לך בלעדיו. חושי את העוצמה שבגופך כשהוא חזק ובריא. הודי לכאב על התקופה שהיה איתך ושחררי אותו לדרכו. דמייני את עצמך כעת ללא הכאב. ראי איך את מתנהלת. איך חייך נראים בלי הכאב. מה את יכולה לעשות עכשיו שלא יכולת לעשות לפני כן? דמייני את חייך כפי שאת רוצה שיהיו, בריאים ומאושרים. הישארי עם תמונה זו מספר דקות. ראי את עצמך כחדשה. ראי את עצמך בריאה, שמחה ומאושרת. ראי את חייך ללא כל מגבלה פיזית או חשיבתית. אין יותר גבולות. את יכולה לעשות הכל פיזית, ואין דבר בעולם שיגביל אותך.
הישארי עם תמונה זו מספר דקות. כעת, לאט לאט, נחזור למציאות, כשאת מרגישה טוב יותר נפשית ופיזית. ראי את כדור האור על כפות הרגליים שלך. הניעי לאט לאט את אצבעות כפות הרגליים. הרגישי את הדם שב לזרום בקצב הטבעי שלו. הזיזי את הקרסוליים שלך והניעי את כדור האור לאט לאט במעלה הגוף. הניעי את השוקיים שלך בתנועות עדינות קדימה ואחורה. הזיזי את אצבעות הידיים ואת כפות הידיים. הזיזי מעט את הזרועות ואת הכתפיים. הביאי את כדור האור גם לכאן. תני לו לשחרר אותך. סובבי את הראש. מתחי את הצוואר. תני לגוף לחזור לאט לאט למצב הרגיל שלו. הרגישי את כדור האור עולה מלמטה למעלה ומחיה את איברייך מחדש. לבסוף, היפרדי מכדור האור הזהוב, החמים והנעים, והודי לו על השירות שהעניק לך בדקות האחרונות. ברכי אותו לשלום ופקחי את עינייך. כעת אפשר להישאר מעט לשבת כדי לסייע למחזור הדם לחזור לקצב הרגיל אליו הגוף מורגל ביום יום. לאחר מספר דקות קומי ושתי 2 כוסות מים לפחות. ניתן להדגיש את ההקלה באופן מיידי ועד 24 שעות לאחר ביצוע התרגיל. ככל שתבצעי יותר את התרגיל, כך תחווי הקלה משמעותית יותר ומהירה יותר. אני ממליצה לחזור על התרגיל 3 פעמים ביום ולא יותר. בעוד מספר ימים יגיע אלייך החלק הבא במתנה. דמיון מודרך להפגת מתחים. להתראות.